מה שאתם צריכים לעשות בשביל לשלוח סריקה למייל, באים אל המכונה, מניחים את הדפים עם הפנים כלפי מעלה, אחרי זה בלוח לוחצים על אימייל, לוחצים על אדרס בוק, ואז עוד פעם אדרס בוק. כאן בוחרים למי לשלוח, יש כאן את השמות של כולכם. אני כרגע שולח לרחל בשביל הניסיון, ואוקיי למעלה. זהו, זה מוכן, רק לוחצים על הכפתור הירוק וזהו, שולח את הסריקה ישירות למייל של רחל. נחכה, נראה שהוא מסיים רק, שהוא לא נותן לנו הודעת שגיאה. זהו.